לי מה שקורה דרך האינטרנט, דרך שירים למשל, סצנת השירה המזרחית, מאוד התפתחה. וחשבתי לשוחח איתך גם על הנקודות האלה, שהן בעצם מופיעות לא פעם בשירים שלך, ולפתוח עם שיר, שזה השיר שגם מיכל פרסמה, אחד השירים של הערב. את רוצה לקרוא אותו? אני אשמח. כן, כן. היי, אני רק אגיד תודה למיכל ולאיריס ולמתי שהזמנתם אותי. מה, אני מצלם את הפרק? טוב, אז אני אקרא את השיר. זה מתוך שער בספר שנקרא שירי אשת איש, ולשיר הזה אין שם. בהתחלה חשבתי לקרוא לו פנטזיה הטרונורמטיבית, אבל החלטתי שזה מפורש מדי. אני אקרא לכם ואתם תשפטו. כאן ביד אליהו, הרחובות הם כמו בית, ואני זורמת אליהם בלי חזייה. בעלי גהר עליי כל הלילה. אישה שלי הוא קרא לי, ולי ענייני כוח לא מזיזים. בעלי יודע אותי טוב מכל המחאות של שחרור האישה. כל הזמן אני מבייצת, הבית הומי ילדים, חלב מטפטף מהפטמות, נספק בטריקו שעליי. אני אוהבת חופשות לידה. עוד מעט תעמיד צירים, שניים, שלושה, ההוגה שלי תעלה, ואני אתפח ואתפח. כן, וכשקראתי את השיר הזה, חשבתי, זה הדבר הכי לא פוליטיקלי קורקט שפעילה מזרחית פמיניסטית יכולה לכתוב. צריך אומנות בשביל זה, צריך שירה כדי להעיז לכתוב את זה. למרות שיש פה את הרמז המזרחי, זה קורה ביד אליהו. ולמה זה קורה? שאלתי את עצמי ככה, למה יד אליהו, מקום כל כך בשביל מזרחים, זה מקום שיש לו משמעות. למה זה קורה דווקא שם? או כן, או מה, יש פה סיפור מזרחי. כן. יש כאן אישה שלא מזיזים לענייני כוח, שכל התיאוריות שאנחנו מדברים עליהן פשוט לא מדברות אליהן. נכון, אני חושבת שבמובן מסוים, אני אומרת ששבוע התראיינתי אצל בן כספית, הייתה אחת החוויות הגרועות בימי חיי, היה משהו נורא. והוא פשוט שאל אותי שאלות מאוד מאוד סתומות, בניגוד לשאלות חכמות שלך, והוא שאל על מה הספר. אז התחלתי להתגמגם, ואז אמרתי שאני חושבת שאם אפשר לסכם, גם ספר שירה אפשר לסכם, לא משנה. אז במידה לא מעטה, אולי הוא מדבר קצת על החלום ושברו, עוד מיני לבדים. אני חושבת שבחיים שלי, אחרי שעשיתי ילד בצורה לא קונבנציונלית, יחסית לישראל, בהורות משותפת, אז בשנים שאחרי אני פתאום הבנתי את המחיר המאוד גבוה שחיים בשוליים מהסוג הזה נושאים בחובם. התחלתי נורא להתגעגע למשהו שבחיים לא חשבתי שאני אתגעגע אליו, שזה מסגרת יחסים הטרונורמטיבי, להיות אישה של מישהו, שמישהו יפרנס אותי מדי. וזהו, אני חושבת שבמובן מסוים הדבר הזה מדבר על זה. עכשיו, למה יד אליהו? גרתי המון שנים במרכז תל אביב, ובאמת ביד אליהו יש משהו שמרגיש מאוד, קודם כל, הרבה יותר מגוון. אני לא יודעת כמה מכם פה לא חיים הרבה זמן בישראל, אבל תל אביב, מרכז תל אביב נעשתה מאוד עשירה ומאוד לבנה ומאוד מונוליטית, וביד אליהו רואים אנשים מכל מיני צבעים ומכל מיני עדות ומגזרים ורמות דתיות, ויש משהו, יש משהו יותר שמרני בשכונה, וכאילו פתאום, אני חושבת שהשיר הזה, אם אפשר, אם אני יכולה לדבר עליו, הוא מבטא איזושהי זיקה לשמרנות הזאת, איזשהו געגוע, שהוא כמובן געגוע שיש בתוכו סתירה פנימית, כי אני לא הייתי באמת רוצה להיות האישה הזאת. אבל משהו היא גם קמה לאיזו אפשרות כזאת שהיא הייתה יכולה להתאחן. בחיים שלי כנראה שלא, אבל כן, אז זו מין פנטזיה טיפה ילדותית כזאת.